שלום לכולם וברוכים השבים לקורס אומנות הפעפוע. היום אני רוצה לעשות משהו מאוד מיוחד. אני אומר איך שרוב מי שרואה את הסרטון הזה שמע, קרא, ניסה את הנושא הזה שמחולל הטקסט שנקרא ChatGPT. ונשאלת השאלה אם מחולל הטקסט הזה כל כך טוב שיכול לכתוב תוכניות מחשב ועבודות בית של תלמידים ומאמרים ופוסטים וכל הדברים האלה, האם הוא גם יכול לכתוב לנו פרומפטים טובים למחוללי תמונות שלנו. אז הסרטון הזה אנחנו ננסה לבדוק העניין הזה. הקטע הוא שיש בעיה קטנה ודי מהותית. ChatGPT, המידע שהוא עוצר אוגר בתוכו, הוא מידע שנכון ל-2021. זאת אומרת, היו צריכים לסרוק כמות מידע עצומה שיש באינטרנט, וגמרו לסרוק אותה פחות או יותר ב-2021, אם נגיד בסוף 2021, וזה המידע שהוא יודע לענות עליו. הסיפור של המחוללי תמונות יצא לאוויר העולם איפשהו במחצית 2022, ותפס גאות בסוף 2022, ולכן ChatGPT לא באמת יודע, אם ננסה לבקש ממנו הסבר איך Stable Diffusion עובד, הוא פשוט לא ידע לענות לנו על הדברים האלה. אבל הוא יודע המון דברים אחרים, ולכן אולי אפשר להשתמש בידע שלו, או לנסות להסביר לו מה זה יצירת תמונות באמצעות בינה מלאכותית, ולבקש ממנו שאם אנחנו מסבירים לו משהו שעל בסיס ההסבר הזה ייתן לנו סוג של פרומפטים מסוימים. אז זה מה שאני בעצם רוצה לנסות, ולצורך העניין אני פותח חלון של ChatGPT, זה חלון של ChatGPT, למי שאין, אני חושב שההרשמה היא בחינם לסיפור הזה. זה עשו על ידי חברת OpenAI, זה אותם חבר'ה שעשו גם מדלי, וכאן יש לי מקום שבו אני יכול לשאול שאלות, אז בעצם השאלה שאני אכתוב, ואני גם אצרף אותה בתיאור של הסרטון, זה בעצם הסבר, אני מסביר ל-ChatGPT מה זה מחולל תמונות ומה זה Stable Diffusion, ואני אבקש מו על בסיס ההסבר הזה שייתן לי 5 דוגמאות לפרומפטים. בואו נראה מה יצא לנו מהסיפור הזה. אז הנה אני מדביק את ההסבר, אני רק אראה את זה כאן. כאן הרבה מה Stable Diffusion is an AI, בינה מלאכותית, generation model similar to DALL-E 2, below is a list of prompt, אני רוצה לנו כאן דוגמאות של פרומפטים מסוימים, ואני מבקש ממך, אני מבקש מה-ChatGPT, שהיא תכתוב לי רשימה של פרומפטים שבוססים על הרעיונות שניתנו להלן. אני לוחץ עכשיו כאן על זה, אני נותן לו, הוא חושב עכשיו, ועוד מעט הוא יתחיל לתת לי רשימה של פרומפטים, הוא אומר, כן, בוודאי, הנה, הוא מתחיל לתת רשימה של פרומפטים, הוא נותן קודם את הכותרת של הרעיון, ואז הוא נותן לי לכל כותרת כזה, כל נושא, הוא נותן לי 5 רעיונות שונים. אז אני, קודם כל ניתן לו, זאת אומרת, הוא ייצר לי, אני מעריך עכשיו משהו כמו 25 פרומפטים, ותכף ננסה לקחת כמה מהם ולראות מה יוצא מהם אם אני שם את זה בתוך מחולל תמונות. הנושאים הם, אם אני ארד, נוף של עיר עתידנית, מכוניות מעופפות ושלטי חוצות הולוגרפיים, יער שיש בו קסם עם חדי קרן ופיות, ובכל אחד מהם יש כמה פרומפטים כאלה. הנה הוא סיין, נתן לי סך הכל 5 רעיונות ו4 או 5 פרומפטים לכל אחד מהרעיונות האלה. אז נתחיל מהראשון, אני פשוט מעתיק את הפרומפט, מעתיק אותו, הולך כאן לאינבוק AI, אני במודל הפשוט ביותר שלהם, Stable Diffusion 1.5, מדביק את הפרומפט, יש לי כאן פרומפט נגטיבי סטנדרטי, ואני מבקש לעשות אינבוק ולראות מה הוא יצא. זה הנושא של עיר עתידנית, לא, מה הוא נוצא? זה משהו כהה, אטמוספירה שמוארת באור ניאון וכולי, זה העיר העתידנית עם אור ניאון. אז יש לי כאן 5 תמונות, ואני יכול לראות את העיר העתידנית שמוארת באורות ניאון,
זה כבר תמונה מסשן קודם. זה החמישה הראשונים. בואו ניקח עוד דוגמה אחת מהרעיון הזה. ניקח עכשיו את היער הקסום. אני מעתיק את הפרומט, מדביק אותו במקום הזה ומבקש לחשב אותו. אני אקבל שוב ארבע תמונות. ובואו נראה מה יצא לנו כאן ביער הקסום שלנו. הוא עושה עבודה מעניינת, אני חושב. ושוב, אנחנו רואים, יש לנו כאן יער קסום, ודוגמאות שונות לעבודות. זאת אומרת, הוא באמת יכול לייצר פרומטים לפי נושאים מסוימים. יכול להיות שאם אני אריץ את הפרומטים האלה בסביבות אחרות, במודלים אחרים, כמו למשל דליברייט למשל, אפשר לחכות ולראות אם לעשות להריץ את זה גם, ולראות אם זה ייתן לי דברים אחרים מעניינים. בואו ניקח איזשהו פרומט אחר עד שזה טוען את זה. פוסט אפוקליפטי, שטח נטוש בפוסט אפוקליפטי. בואו נראה, cold and desolate atmosphere. יאללה, בואו נראה מה נותן לנו כאן. המודל כבר נטען, אני מדביק את הפרומט ומבקש לחשב אותו. וזה דוגמה אחת. אני תכף אתן רעיון נוסף איך אפשר לעשות דברים עם הדברים. כאן הדוגמאות שוב הן ממש יפיפיות. אני מאוד מאוד אוהב את המודל הזה של Deliberate. יש לכם אותו גם בליאונרדו, אפשר להשתמש בו בחינם. אם אתם מתקינים על המחשב שלכם ותורידו אותו מסיבת AI, אחלה מודל. תראו את התמונות, הן פשוט מאוד מאוד מוצלחות. פוסט אפוקליפס לה ממש, זה יופי. אני חושב אפשר להגיד על הרס כזה יפה, אבל פשוט תמונות יפהפיות. אז כן, זו הייתה דוגמה אחת של איך להשתמש ב-ChatGPT, אני פשוט מסביר לו מה זה הפקת תמונות מ-AI, והוא נותן לי דוגמאות של דברים. אני עכשיו רוצה להראות דוגמה אחרת, שבו בעצם אני משתמש בידע שיש ל-ChatGPT על צילום, ואני מנסה מהידע הזה שיש לו על צילום, להפיק ממנו פרומפטים לצילום של נושאים שונים. אז אני אראה רגע איך אני משיג את השאלה. שוב, את השאלות אני אתן כדוגמאות בתיאור של הצילום. אז אני שואל אותו שאלה, תכף בואו אני אשים את זה כאן. אני שואל את השאלה, מה גורמי המפתח בצילום של נושא מסוים? אז כאן רשום לי אוכל, אבל בואו אני נשנה את זה למשל לצילומי מכוניות, קאר פוטוגרפי. אוקיי? מהם גורמי המפתח בצילום של מכוניות? ואני שואל אותו. ואני מחכה שהוא ייתן לי תשובה, אז הנה הוא מתחיל לחשוב, ועוד מעט הוא ייתן לי תשובה. והוא מסביר שבתאורה צריך לעשות דברים כאלה וכאלה, המיקום צריך להיות כזה וכזה. הוא מסביר לי מה הדברים החשובים ואיך להשתמש בהם כדי להשיג צילומים מוצלחים של מכוניות. אז תן לו לגמור, לתת לי את כל הדברים האלה, דברים שלומדים לפעמים בקורסים של צילום, מה הדברים החשובים בצילום דוגמניות, בצילום בתים, צילום של ארכיטקטורה, כל מיני דברים כאלה. צילום של מזון, צילום של, כאן אני לקחתי מכוניות, כי זה, אני לא חושב שצריכה להיות איזושהי בעיה. ואחרי שהוא פרס לי כאן את ששת הגורמים האלה ודוגמאות שונות לגורמים, אני אגיד לו, תשמע, סבבה, תודה לך על הדברים האלה, ואז אני רוצה פשוט תסדר לי את זה בטבלה. תסדר לי את כל הדברים שביקשת בטבלה של חמישה טורים, שהטור הראשון הוא בעצם מתייחס לסוג המכונית. אני נותן לו כאן, אני אומר לו, קח את כל מה שאמרת לי, תסדר לי את זה בטבלה. ואז אני אומר לו כאן, כותב, using these elements, מה שרשמת לי, תסדר לי טבלה עם חמש שורות,
עם דוגמאות לאיך היית לוקח את האלמנטים האלה כדי לצלם במקום פוד. כאן אני רוצה שוב קארס, ביקשתי ממנו קארס במקום, קאר, מכונית. ואני נותן לו לעשות את זה כאן, ועכשיו הוא חושב, והוא ייצר לי עכשיו טבלה. הנה, הוא מתחיל לענות. הנה, זה הכותרות של הטבלה, סוג המכונית, איזה תאורה תהיה לה, מה יהיה המיקום שלה, מה הקומפוזיציה ומה הפרטים, ממש אפילו עושה שורות יפות. והנה, סוג המכונית, תן לי למבורגיני, אור טבעי, השעה הזהובה, זה השעה שהשם משוקעת, נוף של מדבר, באיזה זווית לצלם את זה, המכונית צריכה להיות בתנועה, המכונית תהיה עשויה מסיבי פחמן, מאוד מפורטת. וכאן עכשיו הוא ייתן לי דוגמאות של כמה מכוניות, ואת ה, נגיד על הפור שהוא מציע לעשות את זה תאורה של סטודיו בתוך מקום, ו... הנוף צריך להיות נוף עירוני, ולג'יפ הוא נותן לי, ולמרצדס. פשוט מדהים, כאילו. עכשיו, תכף תראו את הקסם, כי הקסם הוא באמת יוצא דופן. עכשיו אני יכול לקחת שורה מכל הסיפור הזה, שורה מהטבלה הזאת, להעתיק אותה, לחזור אל ה-invoke AI שלי, או כל דבר אחר שיש לכם, להדביק את הפרומט הזה, בעצם להדביק את השורה לסוג של פרומט, ולבקש לייצר מזה דברים. בוא נראה מה הוא ייתן לי כאן. בעצם הוא עושה לי קורס צילום, בלי שאני צריך לצאת לאתרים וזה, הוא אומר לי, מה צריך לעשות? בונה לי מזה את הפרומפט, ואני מקבל מזה תמונות פשוט מדהימות. אין לי די מרשים מהסיפור הזה. תראו את התמונות, וזה היה סדרה אחת. כמובן שאפשר לטייב את זה עוד לכאן ולכאן, בואו נחזור רגע ל-GPT, ניקח את הפורש למשל, שהיא על רקע עירוני עד כמה שאני זוכר, ובכלל צילום סטודיו, ושוב נחזור לאינבוק, נדביק ונחשב. פשוט מדהים, אני חושב. אי אפשר לטעות, אלה פורש, והצילום סטודיו עם רקע של עיר, סקייליין, פשוט יוצא דופן. אז אני חושב שאני אסתפק בדברים האלה, אבל הרעיון מובן, זאת אומרת, אם אנחנו מצליחים לייצר שיח, וגם אם ChatGPT לא יודע בדיוק מה זה Stable Diffusion, אבל אפשר להסביר לו מה אנחנו רוצים, ויש לו ידע כנראה עצום בכל מה שקשור בצילום, אז אפשר לבקש ממנו לייצר פרומפטים, וראיתם כאן שתי דוגמאות על ייצור של פרומפטים באמת נפלאים. אז אני מקווה שהעברתי את המסר, ושמעיין הרעיונות נגמר לכם, ואתם רוצים לעשות משהו שעדיין יש לכם איזשהו רעיון, ואתם רוצים שגם צ'אט GPT יהיה בתוך הסיפור, אז זו הדרך. תודה רבה לכם ולהתראות.